שלום, ברוכים הבאים לווילה. כאן באמת וילה, צ'קוזי, מלחה וכיפי. ניתן לנדה. זה של המנה. יש דברים יפים. אני אראה לכם את המנה. יש לנו מלא משחקים. קצת לא יראו אותם בלילה. יש לו את מוטטון. ומאוד פינג פונג. זה הנוף שלנו. ככה זה נראה בלילה. אני פשוט מצפה לזה נראה בבוקר. אני אראה לכם את החדר שלי. ברור. יואו, פורטו בבריכה. קוד שלנו. אני עולה, ממש ממליץ את המקום. זה וילה מטורפת. פה יש לו חדר, הוא לא שלי. הנה החדר. הוא הממ"ד. יש לי פה מיטה. זה מראה. יאללה. בוא נלך לחדר של ההורים שלי. הסיור בווילה. יוצאים לווילה. אנחנו יכולים גם עכשיו להיכנס לשם, לבית החדר של ההורים שלי. הוא מסתורי. כמעט אף אחד לא יודע. הנה. מי שלא יודע שהיא תינוקת. הנה הפירמיד חברים. שינו הפירמידות. תסתכלו, יש קליק. זה נראה לי סתם שטויות כל הדברים האלה. אבל נדע. ככה היא נראית. לא הבנתי מה הטוען לזה. תראו, חברים, אתם יודעים לעשות את זה? תעשו את זה. אתם רואים את זה? אתם לוקחים את זה שמכניסים לתוכו. עושים ככה, אוקיי? שעושים ככה, מכניסים את הסט הזה. וסתכלו מניע לכם. אם ההורים שלכם לא מכירים את הטריק הזה, אז תראו להם את זה ככה. ואז תגידו להם שבור לי. ואז הם אמרו, מה עד שקנינו לך? ואז תראו להם סתם. אתם מוציאים את זה? זה לא נשבר באמת. הקליקר הורס אצבעות. אז אני לא אלחץ עליו. אולי בהמשך הסרטונים אני אלחץ על הקליקר. בינתיים יהיה אוכל בחדר שלו. מלא דברים יש לי פה. מנוע זה. אפשר להזיז אותה. עכשיו נראה לכם את זה שלפי. יאללה נכנסים. יש לנו פה קוד. תסתכלו קסם. שזה ייתן לפתוח את הדלת. רגע. תסתכלו. ואף אחד לא פתח. טוב, בואו נעבור למעלה, לחדרים שלמעלה. אמנם אין לי שם חדר, אבל יש שם דברים מעניינים. תסתכלו, יש לי פה כיסא. אני יכול לשבת. שתי כיסאות. אל תגלו להם ואני אכנס.
לחדר הנלומיה. אני יודע כאילו. יופי, עוד מעט. יש לי שתי מסתם. חדר. הופה ממנה. אין פה חדר אחרון. זה המפנה האחרון בווילה, ואני מקווה שנהנתם. 300 לייקים, זה מסורת פרק שלישי, כל פעם עולים 100 ויאללה ביי.